התקיפות לעבר בסיסים אמריקאים בסוריה ובעיראק רק ממשיכות. אתמול בלילה התקיימה עוד תקיפה בבסיס עין אל-אסד שבמערב עיראק. התקיפה הזאת מצטרפת לרצף תקיפות של מיליציות פרו-איראניות על בסיסים אמריקאים בעיראק ובסוריה. לפי הפנטגון, בשבוע האחרון האמריקאים הותקפו על אדמת סוריה ועיראק 13 פעמים. 10 תקיפות בעיראק ו3 תקיפות בסוריה. עין אל-אסד, אל-טנף, אל-קובן, אל-עומר, אל-שדדי ושדה קוניקו הם רק חלק מהבסיסים שהותקפו. מה משותף לבסיסים האלה? רובן נמצאים בקרבת הגבול העיראקי-סורי, האזור האסטרטגי שכולם רוצים לשלוט בו, האמריקאים, האיראנים, הרוסים וכמובן הסורים. על התקיפות האלה אחראים האיראנים. איך לא? גם כאן יש השפעה איראנית. בפועל, מי שלקחה אחריות על כל התקיפות האחרונות היא מיליציה הנקראת ההתנגדות האסלאמית בעיראק. זאת מיליציית העל במדינה, מאגדת מתחת את המיליציות המוכרות, אסאב אל-חלק, אל-שד אל-שעבי וכיתב חיזבאללה. כל אלה מיליציות המודרכות על ידי האיראנים. והשאלה החשובה ביותר, למה הבסיסים האמריקאים מותקפים? לטענת האיראנים, כל עוד האמריקאים מתערבים במלחמה, הם יותקפו. כמובן שגם האיראנים רוצים שהאמריקאים יפנו את הבסיסים ואת השטח האסטרטגי המבוקש. האיראנים והמיליציות העיראקיות יודעות שהתקיפות לבסיסים האמריקאים לא ממש משמעותיות, לא משפיעות על האמריקאים ולא יגרמו להם לעזוב. ככל הנראה, הבסיסים האמריקאים בסוריה או בעיראק יותקפו עוד הרבה בתקופה הקרובה. לכאורה, התקיפות צבאיות בשטח הם לא יותר מעקיצת יתוש.